שם. הצטרפו לנו עוד כמה אנשים כבר מהחנייה, אז נאמר שוב בוקר טוב. אני אהרון טבגר, ואני שמח שהגעתם במזג אוויר נעים ונחמד. אנחנו נמצאים במצודת גלאון, ונאמר עליה כמה מילים. אני אגיד רק לפני כן, אתמול שדיבר איתי דוקטור אהרון גרינר, שמרכז את הסדרה כולה ביחד עם עמיתים לטיולים, אז הוא אמר לי, טוב, יגיעו, נרשמו רק 30 איש. בינתיים ספרתי 55. אז קצב ההתרבות פה הוא... כן, ירבו, כן. נולדו עוד הרבה, כן. גידול טבעי. טוב, יפה. אז כולם מבורכים. אז ככה, אז אנחנו, כמו שאמרתי בחנייה, אנחנו היום בסימן תקופת המקרא, ואנחנו מבקרים בשני אתרים שהם סמוכים, אבל כל אחד מעניין כשלעצמו. אז זה לא יהיה בסדר כרונולוגי לגמרי, או לפחות חצי, אבל אנחנו נתרכז באתר הזה. מה שמיוחד באתר הזה הוא אתר קטן, כמו שאתם רואים, זה כל האתר, זו כל המצודה, שנקראת מצודה גלאון. המצודה הזו בעצם, עד לפני 5 שנים, אף אחד לא ידע על קיומה. בודדים שעוברים על המפות של הבריטים, ראו שבמפות האלה מסומן, יש חורבות שמסומנות במפות של הבריטים, ומשום מה, הרי אתם יודעים, המפות שלנו הן פשוט העתק של אותן מפות, אבל יש מקומות שהורידו, כי יש גם ככה, צריך לצייר פה עצים של קקל וצריך לזה, אז לא את כל השמות שמו. ובמפות של הבריטים המקום נקרא רג'ם אל משאלה. רג'ם, רוג'ום, כן, של אבנים. אל משאלה, שאלה טובה, שאלה זה קשור לאש. משאלה. כמו ליד סבסטיה. כן, כמו ליד סבסטיה, כמו בדיר אבו משאל, כמו בהרבה מקומות. אז לא יודע למה החבר'ה המקומיים שם, כשהבריטים הסתובבו, סיפרו לבריטים שככה קוראים, מה מקור השם. אבל זהו, זה מה שהיה ידוע על, בעצם שום דבר. אפילו בסקרים שנעשו, נעשה פה סקר, סקרים מקיפים כבר בשנות ה-50, בטילי השפלה, אף אחד לא ייחס חשיבות, אנחנו לא נמצאים בטל, אתם רואים, זה אתר קטנטן, ואפשר לפספס אותו בקלות. ובעצם מי שעלה עליו היה סער גנור. סער גנור, בסדרה, אני חושב שבפעם הבאה, נכון, אתם אומרים להיות בהדרכתו. סער משמש כארכיאולוג ברשות העתיקות, במחוז דרום. הוא אחראי למחוז, זה נקרא מחוז לחיש, כן? זה אשקלון ו... וכל האזור הזה של, בוא נקרא לזה, של החצי הדרומי של שפלת יהודה. וסער ניחן בחוש ארכיאולוגי מאוד מאוד טוב, מאוד מפותח. למה? כי הוא לא הולך לטילים הגדולים, גם שם, הוא גם חפר בלחיש, אבל הוא לא הולך לטילים הגדולים, הוא מחפש אתרים קטנים שיש להם סיפור מאוד מאוד מעניין. והוא פשוט מצליח בכל איפה שהוא נוגע. על חורבת קייפה אני מניח שכולכם שמעתם, על כל התגלית המדהימה הזאת, אז זה סער גנור, בתור סטודנט של יוסי גרפינקל, אמר לו, תקשיב, יש אתר שנראה לי מבטיח והלך לשם, אחר כך הם הלכו לחורבת הרי. שודדים, הוא ראה ששודדים שם. והלך לחורבת הרי, שם תהיו איתו במפגש הבא, וגם זה, שוב, מקום שאף אחד לא ידע עליו עד שהוא גילה אותו, וקל וחומר כאן. שוב, שזה לא מופיע בשום מקום, אבל בחושים שלו הוא הרגיש שיש פה משהו, ובסקרים שהוא עשה הוא ראה שיש פה תקופות קדומות, ולכן במהלך 2 עונות, ב-2018, ביחד עם מתנדבים, בני נוער, בעיקר בת ספר תיכונים, עבדו פה וחשפו את המצודה הזו. עכשיו, למה אנחנו קוראים לזה מצודה? אולם השר קרא לזה מצודה ואנחנו הולכים אחריו, כי אם ניכנס מעט פנימה, תכף כולם תיכנסו, פשוט אנחנו קבוצה גדולה, אז אתם תראו שהעובי של הקירות הוא מאוד מאוד רחב.
כן? זה עובי של הקירות שיש לנו כאן, זה קירות שאומנם לא נשתמרו לגובה רב, אבל זה בעצם היסודות של הקירות של המצודה, ויש לנו רוחב של 2 מטר, כן? 2 מטרים רוחב של קירות, שזה משהו, אולי זה נשמע לא הרבה, אבל כשאנחנו מדברים על המאה ה-12 לפני הספירה, לפני 3,200 שנה, תקופת הברזל אחת, אז זה בהחלט משהו מרשים, כן? הקירות, מי שמכיר קצת והסתובב, הקירות מהתקופה הזאת, הם קירות בדרך כלל מבנים פשוטים, קירות מאוד דקים, של נדבך אחד של אבני שדה, ופה יש לנו, אתם רואים, אבנים מאוד גדולות, אפשר לראות את המזוזות האלה, אתם רואים? מאוד מרשימות, תראו איזה אבנים ענקיות משני צידי הפתח, תראו את אבן הסף, בכניסה גם שמו פה אבן מאוד מאוד גדולה ושטוחה. זה בהחלט משהו מרשים. ואם אנחנו תכף ניכנס, אנחנו נראה שיש פה בעצם מבנה רבוע, בערך 18 על 18 מטר, שכולו מוקף באותו קיר מסיבי של ברוחב 2 מטרים. ומה שעוד מעניין, קשה לראות את זה עכשיו שאנחנו נמצאים פה, אבל בשביל זה יש את התוכניות שרשות העתיקות שמו לנו, משני הצדדים של השלט, אז אפשר לראות שבפינות יש מעין מגדלים כאלה, או מעין בסיס למגדלים, זאת אומרת יש איזושהי הרחבה ממש בפינות, מין אומנות כאלה שמקיפות את הפינות, אפשר לראות את זה קצת כאן, אתם רואים הקיר הזה שהולך צפונה, האבנים האלה הגדולות יוצרות איזושהי פינה מעט יותר, כן, מעט יותר בולטת שאפשר, ששוב, בשחזור של הארכיאולוגים שלנו, אנחנו משחזרים פה מעין מגדלים שבארבע פינות של המצודה. אפשר להיכנס, כן, אפשר, שוב. זה סלעים? לא, זה לא סלעים. זה לא סלעים, שוב, עכשיו זה מכוסה ב... אוקיי. כן, בחצץ כזה, כדי שיהיה אפשר לבקר פה, אבל חפרו וראו שזה אבן שיושבת, כן, אבן שמנותקת. עכשיו, תכף אנחנו ניכנס פנימה, אבל לפני כן, לפני שניכנס ממש לפרטים, צריך להבין קודם כל איפה אנחנו נמצאים. אז אמרנו קודם שאנחנו בשפלת יהודה, וגלעון, שזה יישוב שהיה קיים עוד לפני 48. יום הכיפורים. ב? מוצאי כיפור, 11 נקודות. מוצאי כיפור, כן. חשבתי מלחמת יום הכיפורים, לא הבנתי מה. כן. וקיבוץ גלעון יושב, אנחנו בעצם יושבים על הגדה של נחל גוברין. נחל גוברין, אחד הנחלים הגדולים והמשמעותיים ביהודה, שמנקז את כל חלק גדול מאזור הרי חברון. עובר, אנחנו מכירים את בית גוברין, כן? מכירים את האזור ההוא של מרשה, שם הוא עובר, וממשיך הלאה מערב עד שהוא נפגש עם נחל אחיש באזור, פחות או יותר, כן, במועצה הזאת שפיר, שם מרכז שפירה, נכון? ומשם ממשיכים לכיוון נמל אשדוד, שם הוא נשפך לים. אז זה נחל מאוד משמעותי, ולמה אני מזכיר את הנחל הזה? כי נחלים, בדרך כלל, הנחלים שאנחנו מכירים, כל הנחלים שזורמים מערבה, שימשו גם כדרכים ראשיות. כי הנחלים, אמנם, כן, אנחנו לא מדברים על שהם נערות או נחלים כמו נחלים אחרים ששימשו כביצות ורק הפריעו לתנועה, אבל בדרך כלל מדברים על עמקים רחבים שאפשר בצורה נוחה לעלות איתם מאזור החוף לאזור ההר. אז נחל גוברין בהחלט היה אחד מהם, כלומר אחת הדרכים המרכזיות שעלו מאזור אשדוד או אשקלון לכיוון ההר, הר חברון, אם תרצו גוש עציון או אפילו ירושלים, עברה פה, וזה מתחיל להסביר לנו למה יש פה מצודה. כי אם יש פה, עברה פה דרך ראשית, אז יש לנו איזושהי מצודה ששומרת על הדרך, שולטת על הדרך. ועכשיו מה שנשאר לנו זה להבין מי בנה את המצודה, מתי בדיוק, למה. זאת אומרת, למה הבנו, זה שומר הדרך, אבל למה בהקשר הגיאופוליטי. וגם מה יש לנו בפנים, איזה ממצאים יש לנו בפנים שיכולים
ללמד אותנו על כך. אז בשביל זה בואו ניכנס פנימה, קודם כל. מקווה שיהיה מקום לכולם. אני חושב שמי שבנה את המצודה לא חשב שיום יבוא ויהיו פה 60 אנשים. שלמים. כן, שלמים. אני חושב שבדרך כלל היו פה איזה, לא יודע, חוליה כזאת בטח, כמה? 10? 20? מקסימום. אפשר עוד להתקדם, אני פשוט עומד על איזשהו בסיס עמוד, אתם יכולים להתקדם ולהקיף אותי. לפחות ב... אולי אני אעמוד על זאת, ואז תוכלו עוד יותר להתקרב. עכשיו אתה בגובה האמיתי שלך. עכשיו אני בגובה האמיתי שלי, תודה. ככה, אז אם שמתם לב, אנחנו נכנסנו בין שתי המזוזות, וממש כשנכנסנו, מי שיסתכל ימינה, או שמאלה שלי עכשיו, רואה שיש שם מעין חצר. כן? זה... החלל הכי גדול שיש לנו בתוך המצודה, שוב אמרנו, זה מצודה סך הכל 18 על 18 מטר, ובחלל הזה זה מעין חצר. איך יודעים שזה חצר? כי בפינה, לא כל כך רואים את זה היום, אבל בפינה מצאו טבון, תנור, ועוד כמה כלים שמתאימים לשימוש בחצר. זה בכניסה, ואז מתחיל קומפלקס של חדרים. מצד שמאל, לפני החדרים, יש מעין שני חדרים מאוד מאוד צרים, עם קיר ביניהם, כאן משוחזר, לפי החופרים, גר מדרגות, שעלה לקומה שנייה. כלומר, אנחנו מדברים על מבנה שהיה לו כנראה שני קומות, ובפינה, על גבי הקיר הזה, כנראה היה את אותו גר מדרגות. למה, זאת אומרת, למה משארים שיש המדרגות? זה קשור למקבילות שאנחנו מכירים למבנה הזה, שתכף ניגע בהם, אבל לפני כן, נדבר עוד קצת על המבנה. אז יש לנו חדרים, חדרים מאוד מאוד קטנים. אתם רואים שאפילו החדרים הקטנים האלה לפעמים מחלקים אותם באיזשהו קיר קטן. אתם רואים שיש ממש חדרונים קטנים. אז יש לנו איזה פה, שניים שכאלה. כן, ממש פה. ופה בקצה, בפינה, גם שני חדרונים שכאלה. מה שמעניין, שככל נראה החדר שקרוב ל... נקרא לזה ל... זה לא חצר, אבל זה איזשהו... כן... לא, זה איזשהו, כן, מסדרון, אולם, משהו, החלל המרכזי, כך אנחנו אוהבים לקרוא לו. אז החלל המרכזי הזה, איפה שיש לנו שני החדרונים, בחדרון הקטן, ככל הנקרא, זה שימש את אותו חלל מרכזי, והחדרונים הפנימיים יותר שימשו להיחסון. רוב הכלים, 80% מהכלים שמצאו פה, ומצאו פה כלים, חלקם שלמים, רואים אפילו בתמונות, וחלקם שעשו להם רפאות, אבל עדיין הם שלמים, נמצאו בחדרים הפנימיים, בעיקר בחדר הפינתי הזה. ושוב, זה נותן לנו איזשהו היגיון, כן? יש פה איזשהו חלל מרכזי, אז לידו, זה איזשהו שימושים שמשתמשים, שיושבים, אבל אם אתה רוצה לאחסן דברים, שם אותם, נכון? באיזשהו מקום יותר פינתי, גם היום, נכון? את הכלים שלנו, מה שאנחנו משתמשים ככה, שמים יותר קרוב, מה שאנחנו... הכלים של פסח הם יהיו באיזשהו פינה, נכון? בפנים יותר. אז זה מה שמצאו פה, שוב, לא מצאו פה כמות גדולה של כלים, אבל מהכלים, כמעט 80% מהכלים הם קערות, שזה מעניין. זאת אומרת, דיברנו על יחסון, אבל זה יחסון של הכלים, לא יחסון של תבועה, אין פה איזשהם, זה לא מצודה חקלאית. אין פה פיטסים? אין, כמעט, שוב, יש מהכל, אבל אנחנו מדברים על... יש את כל הכלים, אבל באחוזים מאוד מאוד קטנים. זאת אומרת, אם יש איזה קנקן אחד, שתיים, אין, וגם לא דברים שהשתמרו לשלמותם. בעיקר זה קערות, יש לנו פקים, פקית קטנה שנראה לי רואים שם בתמונה. קצת צירי בישול בנקודה הזו, בחלל הזה, כלומר, ככל הנראה החלל הזה שימש לבישול. קערות זה לאכילה? קערות זה לאכילה. יפה. עכשיו, הכלים... שם היה תנור, נכון, אבל שוב, יש תנור שהיא בתוך חצר, ויש מקום שהוא, שמבשלים בתוך הבית, בתוך המבנה. אנחנו מכירים את זה בהרבה מקומות. זאת אומרת, התנור זה לאו דווקא לאוכל, זה יכול לשמש כל מיני שימושים שונים שצריכים את האש. יפה, אז עכשיו השאלה, האם יש פה מפקד, האם יש פה, ככל הנראה היה פה איזושהי היררכיה, אבל שוב, אנחנו מדברים על... מקום מאוד מאוד קטן.
שימו לב שבחלל המרכזי יש פה את העמודים הללו, את בסיסי העמודים שעליהם ישבה התקרה. עכשיו, דברים כאלה, סגנון כזה של בנייה, אז ביחד עם הכלים, זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על איזשהו מגדל או אזור ששימש אחסון לתוצרת חקלאית, כי אין פה את הקנקנים האלה, כמעט. זה בעיקר מקום לחיל צבא שכזה, או אנשים שחיים פה ושומרים על הדרך. עשו בדיקות גם מסביב ולא מצאו מבנים אחרים. כלומר, אנחנו מדברים על מבנה בודד. הוא לא יושב בשיא הגובה, זאת אומרת, זה לא יש מגדל תצפית, כן? הוא יושב ממש צמוד לנחל, במקום שמצד אחד הוא כן שולט, זאת אומרת, זה לא ממש בערוץ הנחל, אבל במקום שהוא מספיק קרוב לדרך. ועכשיו שאלה מי בנה את זה ולמה. אז כשאנחנו מסתכלים על הכלים, וגם יש עכשיו בדיקות, זה עוד לא פורסם, בדיקות של פחמן 14, של כמה חרצנים שמצאו בתוך התנור, שנותן גם תיארוך לא רק על פי הכלים, אלא גם על פי על בסיס בדיקה כימית, אבל גם מבחינת הכלים, עובד על זה עכשיו דוקטורנט באוניברסיטה העברית בשם איתמר וייסביין, והוא ישב טוב על כל מכלול הכלים, וזה מתוארך טוב טוב לאמצע המאה ה-12 לפני הספירה. כלומר, סביבות, מאיפה רוצית את זה? נמצא באתרו. אה? כן, אז טוב, אז בוא, כן, תניח את זה, כן. א', אתם יודעים שבארכיאולוגיה אנחנו אף פעם לא שולפים דברים מהאדמה, אבל אתם יודעים, אם יום אחד ירצו לחקור עוד, אז נשאיר את הדברים במקום. אבל, כן, זה גם בסיס של, זה דווקא של איזשהו קנקן, אבל אמרנו, הרוב זה קערות, ומה ששמו לב, מה ששם לב בעיקר איתמר וייסביין, שהכלים האלה, הקערות האלה, הם בסגנון שמזכיר סגנון מצרי. זה לא שהכלים יובאו ממצרים, הכלים הם מקומיים, וכשעושים בדיקות פטרוגרפיות ואחרות רואים שהכלים מקומיים, אבל הסגנון הוא סגנון מצרי. עכשיו, איזה שיטון היה פה אז? יפה. אם אנחנו מסתכלים גם על הסגנון הזה של המבנה הזה, מבנה, אז יש לנו מבנים, כמה מבנים דומים באזור, או באזור של דרום מערב ארץ ישראל. יש לנו מצודה מאוד מאוד דומה בתל חסי. כן, תל חסי נמצא קצת דרום מערב עלינו, באזור כן, רוחמה שם, אזור כן, יושב על נחל שקמה, נכון? לא רחוק מכביש 40, ומכביש 40, כביש 40 שכן, הדרך הישנה שירדו לבאר שבע, לדרום, לפני שעשו את כביש 6, ותל סרה שנמצא עוד יותר, עוד יותר דרומה, בדרום מערב, זאת אומרת, עוד יותר דרום מערב, וגם מצאו מצודות שהן דומות, אבל שם, בגלל שהחפירות מדובר על, לא על אתר בודד, אלא אתר שהתקיים בכמה שכבות, אז המבנים לא השתמרו בצורה כזאת טובה כמו כאן. מבנה נוסף, מעט יותר גדול, יש לנו בדיר אל בלח, רצועת עזה, ששם הוא ממש ממש דומה למבנה הזה, אפילו עם הפינות האלה, קצת יותר גדול בממדים, פה אמרנו 18-18, שם זה 22, אבל גם רבוע, עם ממש באותו סגנון, עם איזשהו חצר, ויש חלל מרכזי, בתל סרה, בתל חסי, יש גם את העמודים הללו, כמו שיש לנו כאן, יש לנו מבנה דומה, קצת יותר קטן, בתל אפק, שזה לוקח אותנו צפונה, מה שמכונה, מי שהולך לתל אפק, בית המושל המצרי. שנייה, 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 תכף אני אסדר. רגע, תכף אני אסדר הכל. לא, אפק אנטיפטריס. כן. בגן הלאומי. יש גם בתל מור מצפון לאשדוד, ויש לנו משהו דומה, קצת גם יותר גדול, בתל בית שאן. שגם שם זה בהקשר של מצרים. עכשיו בואו נעשה סדר. מבחינת התקופה, חלק מהמבנים שהזכרתי הם קצת יותר קדומים, הם 113 לפני הספירה. חלקם
או רובם, בוא נגיד, לפחות ממשיך למאה ה-12 לפני הספירה, וחלקם ממש מבני אותה תקופה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על מבנים בסגנון דומה, תקופה, אותה תקופה, ועכשיו בוא נבין מה קורה פה מבחינה גיאופוליטית, שזה ההסבר שאנחנו מנסים לתת לה, למה בעצם בנו את המבנה הזה או מה קרה. אז נעשה את זה בקצרה, כי אנחנו רוצים להמשיך לתל בורנה, אבל מצרים במשך הרבה מאוד שנים, בתקופת הברונזה, התקופה הכנענית, שלטו בארץ ישראל. והשליטה הזאת בתקופה הברונזה המאוחרת, אנחנו מכירים את זה מכל מיני תעודות, תעודות אל המרנה, שמזכירות את השליטים המקומיים של הערים הכנעניות. באזור שלנו, אם אנחנו מדברים על הערים הכנעניות שמוזכרות, זה לכיש וזה גת. כן, שהם היו יריבים כבר אז, שאנחנו מדברים על שני ישויות כנעניות, שתי ישויות כנעניות היו יריבים, והשלטון המצרי הולך ונחלש בסוף תקופת הברונזה המאוחרת, וכשנכנסים לתקופת הברזל אחת, זאת אומרת מהמאה ה-13, מאה ה-12, עדיין יש לנו עדויות לשלטון מצרי שקיים בארץ. הכי מפורסם, אנחנו מכירים את הסטלת המצבה של מר נפתח, נכון? שמזכירה את הזכור הראשון של השם ישראל מחוץ לתנ״ך, הכי קדום, זה המצבה של מר נפתח שנתגלתה על ידי פיטרי במצרים, ושם רשום שגזר נכבשה וישראל שממה, זאת אומרת, המצרים מתארים איזשהו כיבוש לפחות של החלקים של המערביים, דרום הערביים של ארץ ישראל, אז זה מצד אחד, יש לנו את המצרים, אבל לאט לאט זה הולך ונחלש. בגלל זה אמרתי, רוב הבתי משה שאנחנו מכירים, למשל באפק ובבית שעה, אנחנו מדברים יותר על המאה ה-13 מאשר המאה ה-12, אבל אנחנו יודעים שזה המשיך. אז זה מבחינה אחת, וזה מקשר אותנו לכלים של המצרים. מצד שני, ופה אנחנו גם פותחים את התנ"ך, שהוא עוזר לנו מאוד להבין כל מיני תהליכים היסטוריים שקרו, אז אנחנו יודעים שבתקופה הזאת של תקופת ברזל אחת, היא מכונה אצלנו תקופת ההתנחלות, נכון? זאת אומרת, שבטי ישראל נכנסים לארץ, לארץ כנען. הרבה פעמים, כי אנחנו קוראים את ספר יהושע, וספר יהושע מתאר לנו את החלוקה של כל הארץ לנחלות, לפעמים יש תפיסה כזאת שכל הארץ באמת הפכה להיות של שבטי ישראל הם היחידים שנמצאים בארץ. אבל לא כך היא. קודם כל, גם בספר יהושע, גם בספר שופטים, רשום הרבה מאוד על הארץ הנשארת. כן, על הכנענים שנשארו בארץ. וגם מבחינה ארכיאולוגית אנחנו רואים שהכנענים לא הובסו לגמרי. תכף אנחנו נהיה בבורנה ונדבר, כן, אולי על מה קרה לכנענים, אבל בהרבה מאוד מקומות, או לפחות במקומות שלא מוזכרים, אין לנו סיבה מספיק טובה לחשוב שהכנענים נעדפו מפה, ובעצם יש פה בדיוק בתקופה הזו, מצד אחד את הישראלים שמגיעים להר, מצד שני את הפלישתים שהגיעו ממש בראשית המאה ה-12, במחצית הראשונה של המאה ה-12, הגיעו והתיישבו בערי החוף, אשקלון ואשדוד, וכבר נכנסים לפנים ההר, בגת, יש שכבה גם מהתקופה הזאת, גת פלישתים שנמצאת לא רחוק מאיתנו, וגם בעקרון. כלומר, יש לנו ישראלים מפה, פלישתים מפה, ובאמצע כנענים שעדיין גרים פה. וכמה זמן הכנענים נשארו, המובלעת הכנענית הזאת שבין ישראל לפלישתים, זה משהו עדיין נמצא במחלוקות שממשיכות כל הזמן במחקר הארכיאולוגי. האם בתקופת מה שאנחנו, מאה עשירית, כן, דוד ושלמה, האם עדיין יש מובלעת כנענית? יש כאלה שיגידו כן, יש כאלה שיגידו לא. מה זה אומר לנו? זה אומר שאנחנו נמצאים ממש ממש בתפר הזה. התפר שזה גם תפר בזמן וגם תפר גיאוגרפי. כלומר, אנחנו בדיוק בזמן, כי אם ניקח 200 שנה אחורה או 300 שנה, אחורה, כשאני מדבר אחורה זה כמובן לעתיד, כן? אתם יודעים למה? ימי קדם, ימי קדם זה מה שהיה פעם. אחרית ימים זה מה שיהיה בעתיד. נכון? כשאני מסתכל אחורה, נכון? כשאני מסתכל אחורה, אני לא רואה מה שאני, זה לכן זה עתיד, כי עתיד אני לא רואה. כשאני מסתכל קדימה, אני רואה את העבר. בסדר? זה לא, זה הטרמינולוגיה של המקרא, זה לא אני המצאתי. לא, בגלל זה, לא, כשאני, שוב, אנחנו אומרים היום, אני מסתכל, אני הולך אחורה בזמן, זה נקרא כאילו עבר, לא, זה ממש לא, זה ממש לא ביטוי המקראי, זה שיעור בלשון רגע, אז עזבו את זה,
שיעור בלשון מקראית. שמסתכלים, כן, שאנחנו מסתכלים, אנחנו לא יכולים להסתכל אחורה, נכון? אחורה זה מאחורי הגב שלנו, רק למורה שלי היה עיניים בגב, אבל בן אדם רגיל אין עיניים בגב. אחור זה מה שאני לא רואה, לכן זה העתיד. כי את העתיד אני לא יודע לאיזה. וקדם, קדימה, זה העבר. אנחנו תמיד מסתכלים על העבר, ואז אנחנו יכולים ללמוד מזה. אז זהו, זה סוגריים. גם אפשר לשנות אותו. זה בכלל מקצוע, נכון? בתור היסטוריונים וארכיאולוגים. יפה, אבל בואו נחזור לענייננו. אז שאנחנו לוקחים כמה מאות שנים אחורה, כלומר בהמשך, בעתיד, כן? נחשים למאה העשירית, מאה התשיעית, אז אנחנו מדברים כבר על אזור ש, כן, מלחמות בין פלישתים לישראל. וכאן השאלה, האם הפלישתים כבר הגיעו לאזור הזה והתיישבו פה, ואולי האוכלוסייה פה היא אוכלוסייה פלישתית? קשה מאוד להניח, אין לנו פה שום עדות לכלים פלישתיים. האם הישראלים הגיעו עד לכאן, בתקופה הזאת, שבטי ישראל? אנחנו לא מכירים סיפורים שקרו כאן, קצת יותר צפונה ומזרחה, אולי כן, אבל כאן לא. ולכן נשאר לנו את אותם כנענים שהתיישבו כאן. בחסות השלטון המצרי, ככה אנחנו יכולים להסביר את זה, שמצד אחד יש פה כלים גם בסגנון מצרי, ומבנה בסגנון בתי מושל מצריים. עכשיו לא בטוח שזה בית מושל דווקא, כן? אנחנו לא נמצאים בעיר כמו בבית שען, שהיה עיר ובאמצע בית מושל או באפק. נמצא פה איזשהו מצודה ששולטת על הדרך, שורה לשלטון המצרי. ככל הנראה התושבים שגרו בה היו תושבים כנעניים. יש כמה מסורות כנעניות שאפשר לראות, למשל העמודים בתוך חלל מרכזי, זה מסורת שאנחנו מכירים בכנען, במקומות אחרים בכנען. זה שהבנייה, שהבסיס שלה הוא מאבן ולא מלבני בוץ, זה גם משהו שיותר מתאים לכנען מאשר למצרים. במצרים גם את הבסיסים, כן, דיברנו על דיר אל בלח, הכל בנוי מלבני בוץ. גם בסיס. זה נכון, אנחנו קצת יותר למעלה, אנחנו בשפלה, אז לכן אנחנו, יש לנו סלע ואנחנו יכולים להשתמש בו. ולמרות שגם בבית שען, שזה נמצא ממש בעמק, גם שם הבנייה מאבן בבסיס. ויש עוד כל מיני, שוב, לא ניכנס אתכם לכל הניואנסים הקטנים בארכיאולוגיה, אבל כל מיני סימנים שיש פה בעצם, סימנים גם לאוכלוסייה כנענית וגם לאוכלוסייה מצרית. אז מה בעצם קורה פה? כנראה אנחנו מדברים על איזשהו דריסת רגל של המצרים בשלב אולי האחרון שלהם, לפני שהם יוצאים לגמרי מהסיפור של ארץ ישראל. במקום שהוא מקום גבול, אמרנו גם בין ישראל, כנען והפלישתים, כן, ישראל והפלישתים דמויות חדשות באזור, גם בתוך הכנענים אנחנו ממש בתפר בין הממלכה הכנענית של לחיש, הממלכה הכנענית של גת. אגב, גם בלחיש וגם באזקה למשל, יש לנו סימנים של העיר הכנענית שהמשיכה גם לתקופה הזאת, גם למאה ה-12, לאמצע המאה ה-12, ובעצם החורבן, אין לנו פה חורבן, או הנטישה של האזור הזה, היא מתאימה לחורבן של לחיש, מי שמכיר לחיש שכבה 6, העיר הכנענית שנחרבת גם באותה תקופה, גם באזקה יש לנו חורבן של העיר הכנענית פחות או יותר באותה תקופה. ושוב, זה מחזיר אותנו, אנחנו מדברים כבר בתוך תקופת ההתנחלות, תקופת ברזל אחת, ועדיין יש כנענים והם לא נחרבים בבת אחת. אני משאיר את זה בכוונה ומזכיר את זה, כי תכף אנחנו נהיה בבורנה, ונראה ששם, אמנם אנחנו קרובים, אבל המצב הוא שונה. רצית לומר? רציתי פשוט לשאול, אם זה מבנה של, אני יודע, 10 אנשים וכן הלאה, ואם הבנתי אותך נכון, אין עוד יישובים, עוד אינטרלנד. אז כאילו, מה המשמעות שדבר על אוכלוסייה, אז 10 אנשים נמצאים פה. זה שהוא, שוב, זרקתי 10, זה יכול להיות 20-30, ויכול להיות שמתחלפים. מצד שני, זה לא איזה חושה, איזה מאחז כזה. תראה, יש פה בנייה משמעותית. מישהו השקיע פה. כן, זאת אומרת, בדרך כלל, יש אתרים, כן, שאתרים קטנים, שאתה אומר, אין מה לייחס להם חשיבות. כאן, ברגע שיש לנו מבנה כזה גדול, זאת אומרת, או קירות כאלה, לא גדול, אבל המרשים, משמעותי, זה אומר משהו. במיוחד לאור זה שאנחנו תכף נראה שתל בורנה, יישוב הסמוך, לא התקיים באותה תקופה. תל זית זה שאלה, לכאורה יכול להיות שכן, תל זית זה תל קטן שנמצא ממש
מעבר השני של הכביש, כן, מעבר השני, מעבר השני, סליחה, של ה, גם של הכביש, גם של נחל גוברין. עוד פעם? מצאו כתב בתקופה מאוחרת יותר, ובימים האלה הולך ונשלם, נשלם את כתיבתו של הדוח, שאז ברגע שאני בקשר עם רון טפי החופר, אני מקווה מאוד שיפרסם זה בקרוב, כי יש הרבה מאוד מידע שאנחנו עוד לא יודעים על חפירה, זה מאוד כמעט הרבה לפורסם. לא, הכמות של בעלי חיים זה בעלי חיים קטנה. אני לא, שוב, לא יצא עדיין הדוח הזה, אבל ממה שהבנתי, לא שמעתי שהיה פה איזה עצמות חזיר. ששוב, שזה סמן, דרך אגב, גם הכנענים נמנעו מאכילת חזיר. זאת אומרת, אנחנו יודעים שמי שהביא את החזיר לארץ היו הפלישתים. החזיר שאנחנו מכירים היום, יש לו, ככל הנראה, יש לו דומים, או אבותיו הגיעו מאזור הים האיגאי. לא, זה בדרך כלל זיתים, זיתים, אבל אני לא בטוח מה מצאו פה, שוב. אבל המצודה כזאת נותנת, לא היה כזה הערות, המצודה הזאת נותנת שירות פה לאוכלוסייה כפרית או... זהו, שאנחנו לא מדברים על שירות כלכלי. לא שירות כלכלי, אבל... אם כן, היינו מוצאים פה מחסנים, וא', זה היה צריך להיות יותר גדול. אז זה נותן בעצם לשלטון, ככה אנחנו מבינים את זה, לשלטון, איזשהו דריסת רגל ששולטת על הדרך ויכולים להעביר שליחים, מה קורה ומי עובר ו... אז שוב, בתקופה הזאת פחות. בתקופה הזאת, תקופת ברזל אחת, גם האוכלוסייה הכנענית, הרי הממלכה הכנעניות נחלשות מאוד עם החלשות המצרים. זה כבר נעשה במאה ה-13. לכיש לא קיימת. לכיש, העיר הגדולה, לא קיימת באותה תקופה. גם תל בורנה לא. זאת אומרת, לכיש קיימת, אבל זה שלי התקופה, זה כבר... לא עלה איזשהו רעיון שיכול להיות שזה היה סוג של חן על הדרך? אתה יושב על דרך ראשית, יום הליכה מהים, יום הליכה מההר. למה הוא צריך, למה הביצור? זהו, למה הביצור הגדול? למה זה? בוא אני אענה לך בצורה יותר דיפלומטית. זה לא סותר. זה לא סותר. זאת אומרת, זה שאני יושב על הדרך, אני יכול גם לספק שירותים של... זה, שוב, אין פה מקום ל, אתה יודע, לגמלים, לסוסים, לחיות. זאת אומרת, זה לא מה שאנחנו מוצאים פה. יכול, שוב, יכול שכנו, כמו שאנחנו הכנענו את הרחבים פה, הכנענו את הסוסים. אבל בדרך כלל, לא, הרבה פעמים שיש לנו חן, אנחנו מוצאים כל מיני שקטות, עורבות, דברים. שירותי דרך כאלה. אז יש לנו את לכיש, ששוב, כנראה גם לכיש בתקופה הזאת, שוב, כבר לכיש יורד קצת מגדולתה, אבל כנראה גם שם זה קשור לשלטון המצרי עדיין, ויש לנו את הזקה, שנמצאת 10 קילומטר צפונה. אז ככל נראה, כן. התקלו פה בחלל, או בחלל הזה או בחלל הזה, לא זוכר בדיוק, מין, אנחנו קוראים לזה יעים, זה נראה, או סקאופ, כן, זה נראה כמו יעה כזה. זה לא בדיוק מחתה, זה יעים כאלה, שלא ברור מה השימוש, אחת ההצעות לשימוש של היעים האלה, שזה היה, זה לא בשביל לטטא, אלא זה באיזשהו הקשר פולחני, מעין מחתות, זה מה שהתגלה. האם זה כלי פולחן לגמרי או לא? אפשר להתווכח. מצופה היה, האם זו מצודה, שתהיה במקום יותר... שעובד על הפרסום של המקום, קוראים לזה מצודה ולא בית מושל. זאת אומרת, זה בסגנון בתי המושל מבחינה אדריכלית, אבל... לא, אבל שוב, זה יותר משהו ששומר, לכן זה גם לא בשיא הגובה יאללה דרך. אם זה היה מקדשי, דווקא כן הייתי שם אותו יותר גבוה במקום... גובה ופולחן בדרך כלל מתקשרים ביחד, אבל אין פה, לא מצאנו פה, שוב, חוץ מאותם פריטים. מי אתה חושב גר בקומה השנייה? הוותיקים. הוותיקים? אהרון, מה לרשום בוויסט?